השאלה היא למה, למה, למה אני נגרר לשטויות האלה. רגע, אנחנו בחדרה, והתכנון הוא לנסוע לרוע המדינה. זה התכנון. בוקר טוב, היום יום... שלישי, אנחנו נשאר עם אנדרי, והנה היום שאנדרי בחר לצלול. ככה? כי הוא לא ככה, בגלל זה הוא ככה. הנה, תראה, אופה. עוד שנייה לצאת. הנה האוטו עם הקייק של אנדרי שמה. אני אישית לא בא לי לצאת מהאוטו. נשאר פה קצת. אותה מידה